תודה רבה. כל בשר תפעל ותרומם זכריך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם עתה מבלעדיך אלינו ומכוהנו משיח ומציל עולם ורחם בין כל עת צרה וצוקה אלינו מלך עוזר וסומך עדוי הראשונים והאחרונים מן הכל בריאות אדון כל תולדות המעולל בכל התשבחות מנהג עולמו בחסד בריאותיו ורחמים ואדוני אלוהים אמת לא ינום ולא ישן המעורר לשנים ומקיץ נרדמים מחיים מתים ורופא חולים פוקח עברים וזוקף כפופים המסיח אלמים והמפלח נעלמים ומחי בתיך על כן אמרים שפרלם
Oh,
כל אחד ואחד יזכו לשמחות, ושמחתכם, שמח ליבנו גמרנו, אמן כי יהי רצון.